שלום חברים, מה שלומכם? אני ניתאי חבשוש, מייסד ומנהל רשת To Do Good, מיזם שמנגיש מידע בין ארגוני סיוע ואנשים שמציעים עזרה, מיזמים חברתיים, לבין אנשים שזקוקים לעזרה, במטרה לסייע לישראלים, לכל בן אדם, בכל תחום, ולחזק את החברה הישראלית. אז עכשיו אני מצלם סרטון כדי להראות לארגונים מצאו פרסום שלהם באתר שלנו, פרסום שלא הם פרסמו, זה יכול להיות בן אדם פרטי שרוצה לפרגן להם ופרסם מידע על הארגון שלהם, זה יכול להיות מנהל המערכת, בעצם אנחנו שפרסמנו מידע, אנחנו מעלים תכנים על ארגוני סיוע ומפרסמים אותם ברשת, מקדמים אותם, יוצרים חשיפה למיזמים חברתיים, לעשייה חברתית, ומנהל עמותה או עובד של עמותה נתקל במידע הזה ורוצה או לערוך אותו או לקבל שליטה על המידע הזה ובעצם להיות הבעלים של המידע ושהמידע יפורסם תחת העמותה עצמה. אז קודם כל אנחנו מעודדים את זה, ואם אתם נחשפים למידע על העמותה שלכם בתוך רשת To Do Good, אנחנו מבקשים מכם בואו תצטרפו לרשת ותקבלו שליטה על התוכן שלכם, אם צריך לעדכן אותו, להוסיף לו מידע, אנחנו גם נעזור בזה במידת הצורך. אז בואו אני אראה לכם איך אתם עושים את זה, איך אתם מקבלים שליטה על התוכן שלכם. עכשיו פה מולנו אתם יכולים לראות מידע על ארגון שנקרא יד לסוחר, זה ארגון יחסית חדש, שהוא בא לעשות סדר בג'ונגל של השכרת הדירות ולייצג לראשונה את הסוחרים אל מול המשכירים ולתת להם שירותים מסובסדים, שירותים נלווים, תומכים שיהפכו את החוויה הזאת ליותר נוחה ונעימה לסוחר. רעיון מדהים, ארגון מדהים, וגם המייסדים שלו, אחד המייסדים לפחות זה שאנחנו בקשר איתו בן אדם מדהים ואנחנו מפרגנים להם מאוד. אז זה פרופיל, זה בעצם כרטיס שפתחנו להם, פרסום שעשינו לפעילות של העמותה בתוך רשת To Do Good, אתם יכולים לראות, פרסמנו כאן את המידע על הארגון, קישורים, הכל, פרטי קשר, קישורים חברתיים, סרטון, באמת יצרנו פה פרופיל יפה עם מידע מקיף, אתם יכולים לראות, וזה דבר חשוב, שימו לב שיש פה תיבה ליצירת קשר, אפשרות להשאיר לידים, ומי שישאיר פה בתיבה פרטים, אז הפרטים האלה יישלחו ישירות לעמותה, בעצם לחשבון שדרכו, למייל שדרכו העמותה נרשמה, וככה הם יכולים לקבל מתוך הכרטיס שלהם ב-To Do Good, מתוך הפרסומים שלהם ב-To Do Good, הם יכולים לקבל פניות מאנשים שרוצים את השירות שלהם, צריכים עזרה, אנשים שרוצים להתנדב, אנשים שרוצים לתרום, כל אחד יכול לפנות אליהם. כמובן שבתוך הטקסט אנחנו מגדירים גם מה מטרות העמותה ומי יכול לפנות ולצורך מה. זה חשוב למקד את התוכן גם בנושאים האלה. עכשיו, את התוכן הזה בעצם אנחנו יצרנו, וכשבאה העמותה בעצם שלא יצרה את התוכן, היא רוצה לקבל שליטה על התוכן, אז בעצם מה שהיא רוצה, היא צריכה לדרוש את השליטה על התוכן. עכשיו, בתוכן שהוא לא מאומת בעצם, שלא דרשו את השליטה עליו, אתם לא תראו את טופס קליטת הלידים הזה, את יצירת הקשר, כי בעצם אנחנו לא רוצים שאנשים ישלחו הודעות או פניות למישהו שהוא לא העמותה. כן, אנחנו מעודדים פרסום, ידע, זה דבר מבורך, וכל אחד רוצה לקבל פרסום, גם כל מידע שמתפרסם עובר את האישור שלנו ואת הבדיקה והעריכה שלנו, שזה באמת מידע נכון, מדויק, כתוב בצורה נכונה וברורה, בלי שגיאות, אבל לא נרצה שאם התוכן לא תחת העמותה עצמה, לא נרצה שישלחו פרטי קשר למישהו אחר. אז ברגע הפרסום לא מאומת, לא יהיה טופס לקליטת לידים ויצירת קשר, והוא יופיע רק אחרי שנאמת את החשבון. פה אתם יכולים לראות, זה מאומת, כאן אתם רואים זה בחסות יד לסוחר, ובעצם אימתנו את הפרטים. אם ניכנס לכאן תוכלו גם לראות את הפרופיל של יד לסוחר, שהוא גם פרופיל מאומת. רואים יד לסוחר, החשבון מאומת,
וזה הפרופיל שלהם, וכאן גם יופיעו כל הפרסומים עם עוד טופס ליצירת קשר. עכשיו, אתם נתקלתם באתר בפרסום על העמותה שלכם, ואתם רוצים לקבל שליטה על התוכן. אז בואו נראה איך זה נראה כשאין בעצם שליטה של העמותה על התוכן. זה בעצם נראה ככה, אותו דבר, רק בלי טופס יצירת הקשר ואפשרות לשלוח פניות, אבל בעצם עם כל שאר האפשרויות, עם אפשרות לפרסם מידע, סרטונים, מיקום, שעות, קישורים חברתיים, הכל, פרסום מלא, מקיף, פרסום מאוד מאוד איכותי, אנחנו מקדמים אותו גם במנועי החיפוש, סופר איכותי, באמת המטרה שלנו להנגיש מידע איכותי לציבור, שאנשים יוכלו לקבל עזרה מעמותות, לקבל סיוע, ושביחד נשפר להם את החיים. עכשיו, נתקלתם בפרסום הזה על העמותה שלכם, כל שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ, כאן אתם רואים, אתה בא לארגון או עובד בו, בקש שליטה על התוכן, אתם לוחצים על זה, יש לכם פה תיבה, אתם יכולים לרשום את הפנייה, אני ארגון ככה וככה, אני רוצה שליטה על התוכן, תרשמו גם את הטלפון שלכם, אם אתם לא רשומים לאתר, האתר יבקש שתירשמו קודם, ואז אתם תוכלו לשלוח את זה. עכשיו תרשמו פה גם את הטלפון שלכם, כדי שאם צריך אני נוכל להתקשר אליכם ולדבר ולאמת את הפנייה. בעת ההרשמה גם, אני ממליץ לכם גם כשאתם נרשמים תשימו פרטי קשר, תעלו פרטי קשר לאתר, זה בשלב ראשון לא מפורסם, רק המערכת רואה את זה, ואז נוכל ליצור קשר, לדבר גם, לעזור לכם ביצירת התוכן, בפרסום, בקידום נכון של התוכן. ברגע שאתם שולחים את זה, ונרשום, היי, אני בעלים של העמותה, בבקשה, אין לי שליטה על התוכן, אוקיי? ברגע שאני שולח את זה, הפנייה הזאת תשלח למנהל האתר, אוקיי, דברים הדרישה נשלחה, וזה יגיע למנהל האתר, אנחנו נאמת את זה, ניצור אתכם קשר במידת הצורך, וניתן לכם את הגישה לתוכן, את השליטה עליו, תוכלו להיכנס, לערוך אותו, לקבל ממנו פניות, ופשוט להצטרף לרשת מדהימה שמקדמת עשייה חברתית, עזרה לזולת, מסייעת לישראלים, מחברת את החברה הישראלית, הרבה אהבה, נתינה אינסופית. באמת זה כל כך חשוב בתקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה, זה סופר חשוב, ואנחנו מזמינים אתכם, תצטרפו אלינו ל-To Do Good, בואו ביחד נחבר את החברה הישראלית, נקדם שינוי, נקדם עשייה חברתית. המטרה שלנו זה לחבר את כולנו ביחד לכוח חברתי מאוד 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 גדול, ולעזור לכמה שיותר ישראלים וכמה שיותר ארגונים חברתיים לעשות טוב ולהפיץ טוב. עם ישראל חי, תודה רבה לכם, תצטרפו אלינו, תבורכו.